שלום לכם. אני רוצה לספר לכם משהו מדהים, שמעתי אותו מהרב נבנצל, על יום ירושלים. פלא, ממש פלא. מלחמת עמלק הראשונה, אנחנו יודעים בערך מתי היא הייתה. איך יודעים? התורה בפרשת בשלח מתארת לנו, שבני ישראל מגיעים למדבר סין, ב-15 יום לחודש השני לצאתם מארץ מצרים, זאת אומרת בט"ו אייר, ורש"י במקום אומר יום א' בשבת היה. והם נמצאים עד שבת שיורד להם מן גם בשבת, אז שבת לפי זה יוצא כ"א אייר, כן? ואחר כך, אחרי שהם יוצאים ממדבר סין, אז אנחנו קוראים בפרשת מסעי, הם מגיעים לדופקה, מדופקה לאלוש, מאלוש לרפידים, וברפידים הם שואלים, יש השם בקרבנו עם עין? ואז ברפידים, מתוך כף השאלה הזאת, בא עמלק, נלחם בישראל. אז אנחנו יודעים שכל מסע של עם ישראל לפחות לוקח יום אחד, והם חונים בלילה. אז אם נעשה את החשבון, נראה שלמעשה תחילת אותו שבוע, שמתחיל בכף א', כף ב', יום ראשון, תחילת אותו שבוע הם עושים את המסעות לדופקה, לאלוש, והם מגיעים לרפידים. אנחנו יודעים שבאלף סיוון הם כבר נכנסים למדבר סיני, אז בשבוע הזה, לקראת סופו, זה יוצא כף ח' אייר. וכף ח' אייר, יהושע, בחר לנו אנשים וצא ילחם בעמלק. זו הייתה המלחמה הראשונה של ישראל בעמלק. למה זה קשור לירושלים? כי כתוב בפרשה, כי יד על כסיה מלחמה על השם בעמלק. אומר רש"י בשם חכמנו במדרש, עמלק נלחם בשם השם ובכיסא השם. ועוד מעניין, שהנביא ירמיהו קורא לירושלים כיסא השם. כיסא השם, כך אומרים. ביום ההוא יקרא לירושלים כיסא השם. והנביא יחזקאל אומר שהשם של ירושלים זה שם השם. כשאנחנו זוכים לשחרר את ירושלים. ממש זוכים, זכינו בכף ח' אייר. ממש זה ניצחון על עמלק. המשך לניצחון של משה ויהושע. כשמשה מתפלל ויהושע בחר לנו אנשים גיבורים ויראי חטא, והם מנצחים את עמלק. איזה פלא, איזה פלא. שאתה רואה שמה שקורה לך ביום-יום זה לא מקרה, זה יד השם. כמה טוב, כמה טוב להודות להשם ולזמר לשמך עליון. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.